שלי מצלצל, אני מסתכל, אני רואה מופיעה הודעה, ארז ויגודמן. עכשיו, אתם יודעים, כולנו גיבורים גדולים, אבל כשאתה רואה שארז ויגודמן מתקשר אליך לטלפון, הלב שלך מחסיר פעימה, הוא היה מאוד כעוס. דני, אני לא מבין למה היית צריך לעמוד מול כל העובדים ולהגיד שכשלתי. אני לא כשלתי, תחכה, חכה קצת ותראה שאני הצלחתי בגדול. והשנייה של הדמגוגיה שלי היום בבוקר היא שהייתי שמח באמת שיעשה אליי את אותה שיחת טלפון גם היום. הוא ישמע ממני הסבר מפורט, הוא יראה את התמונות. אכזבה ענקית, ענקית, אפילו ברמה האישית. ממנו, מפטרבורג, אתם מכירים את דעתי, לא ציפיתי לכלום, ממנו אכזבה ענקית, אפילו ברמת ההתנהלות האישית. שב, תסתגר בבית, תפסיק להיות כל יום חמישי בערב באחל נוקיה במשחקים של מכבי תל אביב, כי זה מוציא לכולנו את העיניים. אפס חרטה, אפס איסורי מצפון, זה מטורף. הסתכלו על כל האנשים שהגיעו לכאן היום. וחברים, בואו נתמקד על מה אנחנו פה, בסדר? המספר הזה של 560 מפוטרים באתר המשרדים הוא מספר בלתי אפשרי, וזה לא, זה לא יהיה המספר המפוטרים באתר המשרדים. אם זה יהיה, אני אישית כשלתי בגדול, אני לא רואה מצב שאני נותן לדבר הזה לעבור. לא בשביל זה יש ועד עובדים באתר המשרדים, כי אם המספר בסוף יהיה 560, אם המספר בסוף יהיה 560, חברים, אנחנו כולנו צריכים לבחור לנו נציגים חדשים. מעבר לזה, הכוונה היא, ואתם שמעתם אותי, מי שהיה באספות עובדים ביום שני, שמע ממני בדיוק כמה עובדים מפוטרים. שמע ממני באיזה תנאים טבע מתכננת לפטר אותנו, שזה אחרים, תנאים אחרים לגמרי ממה שהיה פה רק לפני שלושה שבועות. לא לפני שנים, לפני שלושה שבועות. אתם זוכרים שאמרתי לכם שהשבוע תהיה שביתה ואתם הייתם בשוק. לא ראיתם שום מצב שבעולם, ואמרתי, חבר'ה, תקשיבו, כמו שאני רואה את הדברים מתפתחים, ואת הדינמיקה שאני רואה פה, אנחנו שבוע הבא שובתים. היה ברור לי אז שמה שאני אומר הוא דמיוני ומופרך, והמציאות העצובה עולה על כל דמיון. אז אנחנו גם הולכים להילחם על תנאי הפרישה של כל העובדים שיפוטרו בתקופה הקרובה. והדבר השלישי, אם אנחנו יוצאים מהמיקרו של אתר המשרדים למקרו של השביתה של כל אתרי טבע בישראל, המטרה של הדבר הזה היא לייצר מצב שבו קור שולץ נסוג מההחלטה שלו לסגור את מפעל הטבליות בירושלים. בסדר? אנחנו לא מפגינים היום רק על פתח תקווה, אנחנו מפגינים היום גם על העובדים בירושלים, ומשהו פה, אני לא יודע מי, מי מכם שמע אותי בגלי צהל היום בבוקר, אבל משהו פה בשיח חייב להשתנות, ואני לא רואה איך ההחלטה הזו עוברת. אני מקווה עדיין, תרשו לי, נאיביות, תמימות, אני מקווה שההחלטה הזאת לא תעבור את הדבר הזה שנקרא מדינת ישראל, שתראה גם לקור שולץ, שאין לי דרך אגב שום דבר רע להגיד עליו, שתראה גם לו שיש גבול. אנחנו הולכים פה עם השלטים של הקצון לטבח. בימים הראשונים שראיתי את זה לפני איזה שבועיים, אני חושב, שראיתי את הלוגו הזה של טבע, טבח, אמרתי, אדוני שיעזור לי, איזה דבר זה. ועכשיו אני מתחבר לזה. באמת, בכאב לב אני אומר לכם. אני אוהב את המקום הזה כמו ביתי השני, אני מתחבר לזה אבל לגמרי. מה הולך לקרות עכשיו? אנחנו בעוד 8 דקות, אנחנו נצא. יש אנשים, 15 אנשים עם וסטים צהובים, אנחנו הסדרנים של ההפגנה הזאת, ההפגנה היא ברישיון של המשטרה. אנחנו נצא כאן עד לרחוב ז'בוטינסקי, נלך על המדרכות, אף אחד לא הולך על הכביש, בסדר? נלך לאט לאט, נצא לאט לאט כי המדרכה פה צרה, אז שלא נרד לכביש, נלך עד לרחוב ז'בוטינסקי, נפנה שמאלה, עד לצומת הגדולה של הרב מלכה, נעמוד שם ונעשה שם הפגנה למען הציבור בישראל, שיראה שאנחנו קיימים, שמישהו פה יעשה משהו. אנחנו לאחר מכן נסיים את ההפגנה, ובאותו סדר כמו שהיינו שם אנחנו נחזור לפה, החדר אוכל יהיה פתוח ובצורה מתוגברת, כולם תיכנסו לאכול צהריים, כולנו נתפזר, ואנחנו עבד נשאר פה עם נציגי ההסתדרות, ויש לנו דיון מאוד מעמיק עם אבי ניסן קורן,
מה אנחנו עושים אחר הבוקר. בסדר? מה אני מבקש מכולכם? שני דברים. אחד, כל אחד מכם שיוצא מכאן, יש כאן פוסטרים על השולחן. כל מי שלא מחזיק שלט, אם הידיים שלכם ריקות כרגע, קחו אחד מהם וקחו אותו איתכם. בסדר? אנחנו מעמידים פה בצד עכשיו גם דגלי טבע, דגלי ישראל. קחו, אנחנו חייבים את הדבר הזה. מעבר לזה, אנחנו מגיעים לצומת הראשית שם של בז'בוטינסקי. חברים, שימו לב, זו הצומת המרכזית שמובילה לבית חולים בלינסון. אנחנו לא חוסמים את הצומת, אף אחד לא יורד לכביש, אף אחד לא עובר את המעבר חצייה באור אדום. בואו, אנחנו, יש פה כמה אנשי תקשורת מאוכזבים שאני מבין אותם, אומרים, דני, תקשיב, אתם בזה שאתם לא שורפים צמיגים, אתם קצת מפספסים. חבר'ה, אנחנו לא הטייפקאסט של לשרוף צמיגים. אנחנו נעשה את זה בדרך אחרת, מסודרת, אנחנו נעשה את זה בדרך של אתר המשרדים. 8 דקות אנחנו יוצאים מפה, דגלים, פוסטרים, שיהיה לכולנו בהצלחה היום. דני שפירא. דני שבתאי. דני שבתאי. אני יושב ראשון. אני הולך להביא אותה, הודעה לעיתונות. חברים, שים לי עוד, תרים עוד שי. עוד, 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 עוד. יופי. קובי, אתה שומע אותי? יופי. חברים, כל סלוגן שעולה בדעתכם, לא יודע, כמיטב המוח הקודח שלכם, נטו כחלון, נטו פיתורים, כל מיני כאלה. חופשי, בסדר? חופשי, שיהיה לנו בהצלחה לכולנו.